אז זה שיקום, זה אותו ענף של הרפואה שמטפל בבעיות הייחודיות מאוד של אוכלוסייה של אנשים עם מוגבלות, מוגבלות קשה, מוגבלות של שנים של חיים. בשיקום אין משמעות ליחיד, אין את הכוכב הגדול שמנתח, עושה את הצנתורים. הכוכב זה הצוות, הצוות המקצוען שיודע לתת. ויודע לטפל ב ב ב ב ברצון ובאהבה באנשים ש ש שהעולם נחרב עליהם.